הגבהה מצוינת של מהרן רדי, והקשר הניגרי נמצא במרכז הרחבה ומכניע את חברו למדינה, אניאמה. איזה שער חשוב של הרצליה. 11 דקות מהפתיחה, עכשיו נשאר לשמור עליו 79 דקות. זהו מפגש שישי העונה בין שתי הקבוצות, 2 בליגה, 3 בגביע הטוטו, ועכשיו שער עצמי! 1-0 מכבי הרצליה. איזה שער עצמי אומלל של יוסי ביטון. 6 דקות מהפתיחה, הרצליה מקבלת מתנה, רדי מגביה, נגיחה אחורנית. כבר שריקות בוז של אוהדי בית"ר. מקסי עכשיו משאיר את הכדור הזה לרדי לתוך הרחבה. הנה ההזדמנות של בוקסנבוים, וזה מפתיע! 2-0 מכבי הרצליה, כאשר אנחנו בדקה 27. הרצליה חוגגת, אוהדי בית"ר בטדי שורקים בוז, ואנחנו מלאים מחמאות ושבחים. מקסי משרת את הכדור הזה לרדי, ויש כדור שני ברשת של בית"ר ירושלים. מהרן רדי עם כדור הקרן מצד ימין להרצליה, ששולחת 5 שחקנים לרחבה הבית"רית. הכדור הזה מפתיע! איזו פתיחה נהדרת של מכבי הרצליה, שעולה כאן ליתרון 1-0 מול בית"ר ירושלים. אנחנו בדקה השלישית, וזהו חיים מלכה שמתרומם אל הכדור הזה ושולח אותו פנימה. שום מתקשה להאמין שקאלה לא מצליח לעצור. רדי עם ההגבהה, והכדור הזה הולך פנימה. בוקסנבוים, הכדור אצל רדי, מקסי באמצע, ומקסי בועט, וזה השני! 2-0 הרצליה, פעם שנייה מקסי. הפועל תל אביב מחפשת בצד השני את השוויון. מכבי הרצליה עושה את המתפרצת, חושפת את העורף האדום פרוץ, ומקסי בדקה 34 קובע כאן. הרצליה 2, הפועל תל אביב 0. הנה בוקסנבוים עם הכדור לרדי, ורדי מוצא את מקסי, בום, פנימה. השחקנים של פרדי דוד פתחו מצוין את המשחק, ואחרי כמה איומי סרק, מהרן רדי שלח מסירת עומק ליניב לוזון, שהשתחרר מאילן צרפתי וגלגל לרשת של שחר שמש. 1-0 למכבי הרצליה, דקה 11. יניב לוזון חוגג לאמא יום הולדת, והרצליה חוגגת שער יתרון יפהפה, רדי עם הבישול, לוזון עם השער הרביעי שלו העונה. ירושלים עם הפסד בודד בשמונת המשחקים האחרונים ידעה שניצחון בהרצליה על מוליכת הטבלה ישפר משמעותית את הסיכויים שלה לסיים את העונה במקום השני, אבל דווקא במשחק הזה היכולת של ירושלים לא הייתה מספיק טובה, והרצליה היא זאת שניצחה מהשער הזה של שלומי טולדו. רדי מגביה, אף אחד לא שומר על טולדו שכובש את שערו החמישי העונה וקובע הרצליה 1, ירושלים 0. השחקנים של פרדי דוד חוגגים בסיום, המאמן עצמו מעדיף לחכות קצת. זה של בוקסנבוים, ועכשיו זה יהיה של קימוטו. קימוטו במצב טוב, הופך את הכדור וזה נכנס! שוויון 1, קימוטו מזווית קשה מצליח להכניע את אלמדון ונותן לרובן עטר שוויון. 2 דקות וחצי בתוך המחצית השנייה, הרצליה משיגה את שער השוויון. בוקסנבוים, רדי עם הנגיעה השנייה, וקימוטו עם שער השוויון.
לכדור הזה מורחק על ידי פטי לעברו של קנמן. הנה הוא מקבל את הכדור. יניק קנמן הצרפתי של הרצליה חודר לתוך הרחבה, יכול לעשות 2-0 ועושה 2-0 למכבי הרצליה. יניק קמנן כובש ומכניע את תום אלמדון, ואיזו סיומת. כדור קרן של הרצליה, אלמדון נשאר בשער, דייביס נוגח, והנה ה-3-0 לזכותה של מכבי הרצליה. לא יאמן. עוד פעם מימון, זהו רדי, אדרי מצליח להשתחרר, פנימה! איזה שוויון של כפיר אדרי! 1-1 בבלומפילד. אנחנו בדקה ה-25, אדרי מקבל את הכדור, רואה את הפינה הקרובה, יורה חזק על הדשא, סמוך לקורה, הוא מכניע את קאלה, מי שספג הכי מעט שערים העונה. תראו את השער הזה, כאשר אדרי מתפנה שם, אף אחד לא לוקח אותו, משתחרר ממרטינוביץ', בום, לפינה הקרובה,